אני כן, אני לא חושב שהוא עוזבים אותו. אני חושב שיש לו חבל. כן, הנה החבל. כן, אבל גם בכדור פורח רגיל עוזבים את החבל מתישהו. נכון, עוזבים, פה לא עוזבים. פה לא עוזבים, פה לא עוזבים, לא נראה לי. להחזיר אותו כל פעם זה עבודה. בוא נראה כמה אנשים יש שם. לא ברור, וואו, איזה מגניב. הייתי ילד, הייתי חולה על זה.